בשבוע שעבר נסגרה כנסיית הקבר בירושלים בגלל ויכוח על ארנונה. אחרי 3 ימים של כותרות שליליות בעולם, ראש הממשלה התערב והארנונה תחכה. אף אחד לא רוצה לגעת במקום הקדוש ביותר לנוצרים. יגאל מוסקו נכנס למקום שמתנהל לפי חוקים מימי הביניים וצולל לתוך סבך של תככים, סודות ושקרים שלעומתם המריבות בכותל נראות כמו משחק ילדים. $2.2 מיליארד נוצרים יש בעולם, אבל המפתח של המקום הכי קדוש שלהם מוחזק בידיו של מוסלמי מוואדי ג'וז. מה שיש לי ביד זה המפתחות של כנסיית הקבר. זה מפתח בין 850 שנה. המשפחה שלי קיבלה את המפתחות מידי סלאח א-דין אל-איובי שנת 1187, מאז שחרור ירושלים על ידי סלאח א-דין מהצלבנים. למה הוא לא נתן את המפתח לנוצרים? סלאח א-דין מסר את המפתחות למשפחה שלנו, כי אנחנו מהפלג של הנביא מוחמד. אנחנו שמתפללים התפילה היומית שלנו, בסוף התפילה אנחנו אומרים שאלוהים ישמור על הנביא מוחמד ועל המשפחה של הנביא מוחמד. אז אם יגיע איזה סולטן קיצוני ורוצה לפגוע בכניסת הקבר, הוא לא יכול ללכת ראש בראש עם המשפחה מהפלג של הנביא מוחמד. כמה משלמים לך על התפקיד הזה? זה תפקיד כבוד. כן. בגלל הכבוד הזה אתה מתעורר כל יום ב-2 בלילה. כן. Good morning, how are you? Just a minute. 20 נזירים נמצאים בפנים כל הלילה. נאמן המפתח לא פותח בעצמו. למה? ככה, מימי סלאח א-דין. במהלך 1,700 שנות קיומה קמו עליה לכלותה מלחמות, רעידות אדמה ושריפות. מכל השיפוצים והתוספות הפכה לקומפלקס עצום ומסובך, היכל אפלולי של קדושה ותככים, התעלות וקטנוניות. ב-4:30 בבוקר נכנסים עולי הרגל הראשונים. 2 הרומניות האלה הגיעו הישר משדה התעופה, אפילו לא עברו במלון להוריד את המזוודות. It's our Katel, it's our Mecca. It's the oldest place on earth. One of the first followers of Jesus, St. Paul, said that if there is no resurrection, our faith is useless. And this is the place of the resurrection. This is the place where Jesus was crucified, where he died for us, out of love for us. So that's the center of our life. האב דיוויד מקנדה הוא נזיר מהמסדר הפרנציסקני, מופקד על האינטרסים של הקתולים בכנסיית הקבר. 6 עדות נוצריות נאלצות לחלוק בכנסייה עם גבולות סמויים שנשמרים בקנאות. Can we go to the other side? No, we cannot go on the other side. Why? Because each church has its own part. And this part is the part of the Armenians. You see these big columns here? Yes. 8 columns belong to the Armenians. The columns belong? The columns, yeah. We put it there with our own cost. Exactly. We have, for example, those 2 oil lamps. The first 2 one belongs to the Armenians. The last one belongs to the Greeks, for example. And I have only the right to put oil in there and light it. הארמנים מתפללים ראשונים עד 5 בבוקר. אחר כך המשמרת של הקתולים, מתוגברים בעוגב. היוונים לא בוער כלום. גם ככה הם מחזיקים את הנדל"ן הכי יקר בתוך הכנסייה. הקפלה הזאת למי היא שייכת? שייכת לנו, לאורתודוקסים.
ופה לפנינו המזבח, ובמזבח הזה אנחנו עושים קידוש, ותחת המזבח המקום שהיה בסיס הצלב. למה אנשים הולכים על הברכיים? משתחווים ומבקשים סליחת חטאים, עזרה, ומקבלים קדושה. כל פלג תפס לעצמו נתח בשטח, והחליט ששם התרחשה סצנה מסוימת מסיפור הצליבה. היוונים, הקתולים והארמנים שותפים באדיקולה. זה המבנה שהוקם מעל הקבר הריק של ישו אשר קם לתחייה. מאחורי קודש הקודשים יש את הבלטה של הקופטים, הנוצרים המצרים. You were born and raised where? In Egypt. Yeah, I was born and raised in Egypt, and then I came here a few years ago. How many years are you in Jerusalem? Almost 4. You can say 3 to 4 years. Newcomer. Yeah, exactly. You intend to stay here? Yeah, as a monk, I have to stay in my monastery till I die. So I'm here till the end. So there is a presence of Coptic monks here centuries? Since centuries. And since the 4th century, at least. נחשו מי נותרו הכי מקופחים. כ-20 נזירים אתיופים מתגוררים בכוכים שנמצאים על גג כנסיית הקבר. סבא የሰጣትን እንትን ቦታ ሁሉ ክንግ ሰሎሞንና ሳባ לא תאמינו מה קרה למתנה. לא מזמן היוונים קדחו חור בחלק שלהם וקרסה התקרה בכנסייה של האתיופים. እና ሁሉ እንግዲህ ግሪኮች አፈረሱት። ይሄ ቤተክርስቲያኑ ደሃ ስለሆነ ይሄ ቤተክርስቲያናችን በማሽን እንትን አድርገው አውቆ አፈረሱት። האתיופים רצו לתקן ולשפץ, אבל אז המצרים נזכרו שזה בכלל שלהם. The whole monastery is ours. They stayed there as guests, and by time they start claiming their rights of the monastery. We have papers from all the governments came across, even the Israeli governments. We have a lawsuit, a verdict from the court that this place belongs to us. But they're still staying there, and they're claiming that it's theirs. So it's a long story. אחרי 1,500 שנים של מריבות בלתי פוסקות בין הנוצרים לבין עצמם, הסולטן הטורקי קיבל קריז והכריז פריז. מקפיאים את המצב, סטטוס קוו. מעכשיו שום דבר לא זז, וזה כולל את הסולם. That leather that belongs to the Armenians. The reason that was there. This is an Armenian leather? Yeah, Armenian leather. Armenian leather. Okay. Because those two windows over there belongs to the Armenians. We have a church behind that wall. Okay. And the former superior of the church, he used to come down the stairs, ladder, and take a fresh air, have some coffee over there. How many years this leather is there? I don't know, maybe 300-400 years, if not more. More than 300 years? It's got to be. Okay. Yeah. Why is it there now? Why is it now? We have the right to have a ladder there now. Whether it serves the purpose as it used to, that I don't know. But you never know. We might use it again. We might use it again. So we don't want to lose that right. צחוק צחוק, אבל לכל עדה יש סולם רציני משל עצמה. This one is ours. It's Franciscan. 3 חודשים בשנה הסולם הזה בכניסה, כדי לסמן שבתקופה הזאת רק הקתולים רשאים לקיים כאן טקסים מסוימים. Why to put a big letter? Why don't you write it on a notebook? As I said, some things have been decided centuries ago, and now that's the way it is. פעם ב3-4 שנים הנזירים הולכים מכות רצח. בדרך כלל המלחמה פורצת בגלל הפרת ריבונות חמורה, למשל חדירה של מטאטא. Here the Armenian clean. Yes. And there? There, 1 week the Armenian cleans, 1 week Greeks, 1 week Catholics over there. Because it's a common area. If a Greek monk start to sweep here, I will stop him. Were you personally involved in the fight? Yes, I am. Really? Yeah. So you got beaten?
I wasn't beaten, but I But tried. you beat. I won't say that, but well, each one did something. אירוע השיא בכנסיית הקבר הוא טקס האש הקדושה, שנערך כבר מאות שנים בשבת הראשונה של חג הפסחא. אלפי מאמינים גודשים את הכנסייה בשעה שהפטריארך היווני ואחריו הבישוף הארמני נכנסים אל תוך מבנה הקבר ומסתגרים בו לתפילה ממושכת. או אז נדלקת אש בתוך הקבר, והיווני והארמני מעבירים אותה אל המאמינים הנלהבים שקוראים קריסטוס אנסטי, המשיח כאן. It's a miracle since ages. Where does the light come from? From God. It's like from nowhere. Like I was not there inside, but like everyone like who I ever see, it's like all of a sudden the light comes like as a fire, a blue light comes like on top of the holy tomb, and then they light the candles and then they distribute it to everyone. And for certain time it doesn't burn. Really? The light doesn't burn. הארמני מכניס אותנו למקום המקודש ביותר, ובעוד רגע יחשוף כיצד מתרחש הנס. שימו לב לנזיר היווני מאחורינו, שומר הקבר, שמאזין בדריכות. They have bundles of candles in their hands. We call them torches, and they light their torches from the lit oil lamp on the tomb, and they go out, they distribute the light as being the holy fire. They light it from the oil lamp? They light it from the oil lamp that is put here, yes. But the belief is that the fire comes from the sky. No, we believe to miracles, but I didn't see. I've done 3 times. It didn't happen. The miracle. God does not perform miracles just to please people. When it's needed, God performs miracles only at that time. No, I'm sorry. This is a false. I'm sorry. I've done 3 times. Okay, I'm sorry, but Please don't intervene. Father, I'm sorry. Okay. I am responsible here. Yeah. This is not the truth. I'm sorry. I've done it 3 times. This is not happen like you I've say. done 3 times. We, Patriarch and myself, I'm laid sorry. from the oil Stop lamp. the camera. No, Stop the camera. You cannot anyway. Stop the camera. Okay. This is not the truth. Well, you haven't done it. To the Orthodox Patriarch is coming the holy light, and after is given to anyone here. Only the Orthodox Patriarch is inside the room. The Armenians stay here, and Patriarch prays there. Is coming the light by miracle, and is given to all. This is the truth. אי אפשר להפריז במה שקרה כאן. הרי האש הקדושה מועברת במטוסים מיוחדים ליוון, רוסיה ומדינות נוספות במזרח אירופה, ומיליוני נוצרים מאמינים שהיא נדלקה בנס. If people, or if you're fighting inside the church, how do you expect miracle to happen? You tell me. I mean, I cannot lie to God. I cannot give order to God, bring the fire. It's ridiculous. מתבקש לומר שאם ישו היה יודע מה הולך כאן, הוא היה מתהפך בקברו, אבל כמו שאתם כבר יודעים, הקבר ריק. בדיוק ב7 בערב ננעלות הדלתות על כל האוצרות, התככים והסודות. הסולם האחרון נבלע פנימה. בכנסייה העתיקה והקדושה ביותר, לעולם לא תם הטקס.